אני רוצה להגיד משהו על יום ירושלים. משהו שהוא בעצם הוא סוג של המשך למה שדיברנו בו אחר התפילה שלשום. ירושלים שאני גדלתי בה היא הייתה בעצם גטו. זו האמת, ככה זה השם שצריכים לתת לה. היא הייתה מקום שמוקף בגדרות, מקום גדול אמנם יחסית, אבל ללכת מקצה לקצה זה היה עניין של, תעשו את החשבון, יש ביניכם כמה ירושלמים, אם אנחנו לוקחים את קצה דרך חברון ועד סנדריה, אני חושב שבהליכה של שעה ורבע אנחנו עושים את המימד הארוך ביותר. מצד השני הוא כמובן הרבה הרבה יותר קצר, כלומר מבריכת הסולטן בשבילכם, מהחומה, מרחוב שמואל הנביא ועד היציאה מהעיר, זה בכלל חצי שעה, אולי אפילו פחות. ובעצם הגבולות שאנחנו, הגדרות והגבולות, העצור גבול לפניך, זאת אומרת שמתחם את המקום הזה, הוא אמנם גדר תיים, אבל הוא לא רק, הוא בעצם גם סוג מסוים של של גטו. לפני מלחמת ששת הימים בעצם מי שהיה גר בתוך החומות האלה, בתוך הגדירות, סליחה, מילה חומות הן לא נכונות, היא לא נכונה כאן, כי בתוך החומות זה לא היה, אבל בתוך הגדרות זה בעצם היה, אלו היו אך ורק יהודים באופן כללי. ועם מלחמת ששת הימים בא משהו מאוד מאוד חזק, הפריצה של הגדר. אני זוכר בתור נער שמאוד חבר, חברים, הרגשנו איזושהי עוצמה מאוד מאוד גדולה באיזה מין משהו, אירוע שהוא גם פיזית, מבחינה חומרית הוא היה נראה מאוד מאוד חזק, שהסילוק של הגדרות, של קירות הביטחון, שבעצם האיחוד של ירושלים מבחינה חומרית הוא היה מאוד חזק. כן, הוא גם נתן את האפשרות לגשת, להגיע, לגעת באותם המקומות שתמיד היינו יכולים רק לראות אותם, ואליבא דאמת לא לראות אותם, אלא ספק לראות אותם, אלא סיפרו לנו שמנקודה מסוימת רואים את שורות האבנים העליונות של הכותל, כולם אמרו כן, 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 אף אחד לא ראה כלום. אבל היה איזה מין משהו כזה להציץ אל מעבר, מעבר לגדרות, מעבר אל הצד השני, לירושלים המזרחית, החלק הירדני של ירושלים. אבל, ואז יש את המימד, שהוא מימד מאוד חזק, שאני בדמת, אני חווה אותו גם היום. אני רואה את הר הבית מרחוק, ואני לא עולה עליו. וכך גם ירושלים המזרחית, היה בה, כאילו איזשהו יותר קדושה ועוצמה רוחנית, והמקום של הכיסופים האמיתיים, הם היו שמה. מה בדיוק שמה? רחוב סלאח א-דין? דרך שכם, מה בדיוק היה? כן, היה את הר הבית, היה את הכותל, היה את הרובע היהודי שבעצם הוא היה מקום שמאות שנים לפני כן גרו בו יהודים, כן, זה דבר שהוא בכל אופן עושה רושם. וכשהקירות האלה, החומות האלה, הגדרות האלה נפלו, יש לי זיכרון מאוד מאוד חזק, שהלכתי, נסעתי על אופניים עם חבר, שכן שלי, גרו דלק ליד בית הוריי, נסענו למזרח העיר, והלכנו לאיבוד, זו האמת, נכנסנו לשכונת שייח ג'ראח, ולא מצאנו את עצמנו, לא ידענו איך לצאת, גם לא ידענו איך לדבר עם אנשים, גם הם לא ידעו איך לדבר איתנו, אבל בכל אופן הייתה תחושה מאוד מאוד חזקה של ביטחון. אני לא יודע אם התחושה הזאת אולי הייתה קשורה לזהות גם של ילדים בגיל 12 וחצי של כובשים. זאת אומרת שאנחנו
הופכים להיות הבלבטים, המנצחים של המקום, והערבים שהסתובבו ברחובות הללו, הם המובסים. אבל בכל אופן, אני לא יודע מה זה היה. בכל אופן, אולי חוסר פחד של ילדים בגיל 12, זה גם יכול להיות. אני לא יכול לעמוד על זה, אני יכול, רק אני זוכר בזיכרון מאוד מאוד חד וחזק את ההסתובבות הזאת, השוטטות הזאת, בתוך העיר המזרחית, שבסוף אתם רואים, הגעתי הנה, בסוף זה, יצאנו מזה, אבל לא יודע, איזשהו זמן של להסתובב שם ולראות כמו טיול בחוץ לארץ, לראות מחוזות אחרים. אבל קורה משהו מאוד חזק, שלוקח שנות דור כדי להבין מה בעצם קרה באירוע הזה. שירושלים הופכת להיות עיר רב אנושית, רב תרבותית. במובן הפשוט, לא שלא ראיתי, הפעם הראשונה שפגשתי ציבור גדול של ערבים ככה, עיר שערבים מסתובבים בה, זה היה בסיטואציה הזאת. בבית ספר שאני למדתי בו, לא לקחו אותם לטיול, לא לנצרת ולא לאום אל-פחם. אני חושב שגם גם בגימנסיית רחביה לא לקחו, אני חושב, אבל אני לא בטוח, על זה אני לא יכול לחתום. ופתאום אתה מבין שאתה לא לבד בעולם. זה לקח לי דור, שנות דור, לא למעלה מזה, להבין שיש כאן עוד מישהו, יש כאן עוד אנשים שלשונם לשון אחרת, ואורחות חייהם הם אורח חיים אחר, ונכון שנלחמנו ויש עוינות ויש, אבל האנשים האלה נמצאים כאן. וככל שאני מסתובב יותר בירושלים, אני מגלה שהמקום הזה הוא גם, הוא לא רק שייך לאלה שגרים ברחוב הגיא, או ברחוב רמבן, או ברחוב אלחריזי, או בסלח הדין, אלא הוא שייך גם למאות אלפי צליינים, אני יודע מה, יוונים אורתודוקסים, כאלה אנשים קשי יום, רואים על הפנים, רואים על על ההליכה שלהם, שהם אנשים קשי יום, שבאים לירושלים, שבאים למה שבעצם נמחק מתאי הזיכרון שלי, שהוא חלק מהמקום הזה, הוא חלק גם להם יש את קדושת ירושלים. גם אם אני יכול לבוא ולהגיד, אני נגד, אתם יודעים שאני לא נגד הנצרות, אבל זה לא אומר שהמקום הזה הוא לא קדוש, כנסיות כאלה או כנסיות אחרות לכאלה או לאחרים, לנוצר. המציאות הזאת של ירושלים כעיר רב תרבותית, כעיר רב אנושית, כעיר רב דתית, היא בעצם, יהיו כאלה שיגידו שזה הכללה, יהיו כאלה שיגידו שזו הברכה, אבל הדבר הזה בעצם הוא נחת לעולם במלחמת ששת הימים. זה חלק מהדברים שהמלחמה הזאת, אני יכול לבוא ולהגיד שבחסדי השם היא נתנה לנו את המפגש הזה, כך אומרים חוקרים, שהר הבית, אל-אקצה, לא היה כל כך קדוש למוסלמים, עד שישראל הגיעה לירושלים, אבל כנסיית הקבר בוודאי הייתה קדושה לנוצרים, איתנו ובלעדינו. המציאות הזאת היא מציאות שהיא גם מזמינה. יש איזה ביטוי מאוד מאוד חזק, שירושלים לא נחלקה לשבטים. למה היא לא נחלקה לשבטים? כי ירושלים בעצם משייכת לכולם. ומשהו של שבט, אז אני, כשאני בא משבט אחר, כשאני נכנס אליו, אני דופק על הדלת, מחכה שיגידו לי כן, כי אני אורח. ככה מתנהגים אורחים.
וכשאני בא ואני אומר, אין למקום הזה, זה לא שבט זה או שבט אחר, לא, לא נכנס כרגע לשיטות השונות בראשונים, איך מסבירים את ירושלים, מה לא נתחלק לשבטים וכולי, אבל התפיסה, האמירה הזאת כסיסמה, ירושלים לא נחלקה לשבטים. היא באה ואומרת שזה מקום של כל אחד. זה בא ואומר שאני לא צריך לדפוק על הדלת, כי המקום הזה הוא חלק ממני, או אני חלק ממנו. ואני חושב שבמציאות שבה אנחנו נמצאים, אני חושב שבזמן הזה אפשר לבוא ולהגיד שבמובנים מסוימים, עזבו כרגע את הפוליטיקה, בואו נתעסק ברוח. הרוח זה הדבר האמיתי, זה מה שישאר גם אחרי הפוליטיקה. היא לא נחלקה לאומות. כן, זה נכון שירושלים שלי, אבל יש עוד כל מיני אנשים שאומרים בדיוק את המשפט הזה, שירושלים היא שלהם. וזה, יש כאלה לצערנו בחברה שלנו שחושבים שזה חולשה. זה בא ואומר שמלחמת ששת הימים לא הסתיימה, שלא גמרנו את הכיבוש, כיוון שאנחנו לא הבעלי בתים והם שוכרי דירה עלובים. וכל עוד וזה לא קורה, אז לא, המלחמה עדיין לא הסתיימה. ואני מרגיש בדיוק הפוך. אכן באמת מלחמתי, מלחמתנו, אני מקווה שזה מלחמתנו, לא הושלמה. כיוון שעוד לא הצלחנו בדרכנו, שהיא לא כוחנית, שהיא רוחנית, במלוא מובן המילה, היא תרבותית, לייצר את המציאות ששחרור ירושלים הוא בעצם האיחוד שלה, הוא לא רק למדינת ישראל, אלא הוא גם בא ואומר, יוצר מציאות חדשה. מציאות חדשה ישנה. הוא בא ואומר ש... ועל זה צריכים לעבוד. זה לא בידינו. זה... צריכים להשלים את הכיבוש הזה, צריכים להשלים את המהלך הזה של ירושלים, שהיא באמת עיר ששייכת לכולם. והכולם הזה, זה כולל את המונותאיסטים כולם, באשר הם. נכון, אנחנו נמצאים השנה, לא, בכל השנים אנחנו תמיד ברמה כזאת וברמה אחרת, אנחנו נמצאים בסיטואציה קשה, שמי שמזוהה בעיקר עם האויבים שלנו, האויבים של על החיים ועל המוות, זה הם מוסלמים. אבל זה לא אומר, זה לא חייב להיות שזה שהחמאס, נכון שכל החמאס הוא, הם מוסלמים, אבל זה לא אומר שהחמאס והאסלאם הם זהים. אני לא יודע, שמענו כאן דברים בישיבה לפני בסוף זמן חורף, אני מרגיש שהדברים האלה הם תלויי מצב, אבל בסופו של דבר, כשאני מדבר על המוסלמי הפשוט, אז זה שהוא מתגעגע לאל-אקצה, וזה עושה לי משהו. כשהוא נותן לי גם להתגעגע לבית המקדש שלי, לכותל, ובכלל, התפיסה הזאת של העתיד לבוא בסגנון נבואת ישעיהו, בסגנון של כל העמים שמתאחדים סביב ירושלים בבקשת השם. כלומר, המרחקים בינינו באמת, אני יודע, באמת הם מרחקים גדולים, לא נטעה את עצמנו, לא נדבר עד כמה שאנחנו דומים, אנחנו לא כל כך דומים. אבל בכל אופן, בנקודה המסוימת הזאת, של בקשת השם, בקשת השם כזאת שהיא לא, היא לא מבטלת ומבטלת לחלוטין את האחר, אני מכירה שיש גם דרכים אחרות
הדבר הזה הוא האתגר הרוחני שירושלים מזמינה לנו. שפריצת, פתחנו בפריצת הגבולות, הגדרות, היציאה, זה בעצם לא רק על מקום, זה על נפש האדם. על היכולת ליצור איזושהי שפה משותפת של מבקשי השם בדרכו. כל אחד בדרכו שלו. וזה בעצם השחרור האמיתי של ירושלים, הוא נראה הרבה מעבר לאופק. הוא נראה כאיזה סוג של אוטופיה. אבל גם אוטופיות שאנחנו לא יודעים איך ומתי וכמה יתממשו, צריכים להגיד אותם בקול גדול. צריכים לזכור אותם שהם קיימים, שאלו רעיונות שקיימים בעולם שאנחנו חיים בו. שאנחנו מתפללים עליהם. אנחנו באיזשהו מקום אנחנו מחכים להם. וזה בעצם המשמעות העמוקה של שחרור ירושלים. שחרור ירושלים מבחינות מסוימות, אני הייתי מצפה שאולי באיזשהו מסגד במזרח העיר קם איזשהו אימם ואומר, אתם יודעים, נכון, היהודים כבשו אותנו, אבל אתם יודעים מה? היה לנו בזה גילוי גדול. גילינו את היהודים, גילינו שכן, שיש עוד בני אדם בעולם. אני לא יודע אם זה קרה, אבל אני יכול גם להבין שבהרבה מהקולות שנשמעים היום בציבור שעוסק בשאלה הזאת, אז הוא יכול לבוא ולהגיד, איתם אין מה לדבר. ולכן אולי אנחנו צריכים להגביה, להשמיע את הקול שלנו, כדי שמישהו שם ישמע שאולי יש עם מי לדבר. כי הקולות שכרגיל נשמעים הם קולות שנראה למי שנמצא בצד השני שפשוט אין ברירה אלא מלחמה ממש. אז בואו נחזור לרעיון הזה של מלחמה רוחנית, של היכולת שאני חושב שהיא מעצימה ומחזקת את העולם הדתי שלי, של שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, שהוא בא ומכיר גם בעובדי השם אחרים. כמו חיתנתי זוג בגג של ממילה, באמצע כל הבלגן, זה סיפור שלם. חיתנתי זוג בגג של ממילה, כידוע ביום כזה נורא קשה למונית להגיע, ואני חיתנתי בלובי לחשוב איך אנחנו מגיע, ואז ניגשתי עובד מלון ואומר לי שלום וזה, והוא אמר, אתה מחכה למונית, אבל לא יכול להגיע לפה, אולי אני אציע לך איפה לעמוד ואיך מה, ואמרתי לו, מתי, סתם התחלנו לשוחח, אז אני שאלתי אותו, כמה שעות אתה עובד? ראיתי שהוא עייף, אז הוא אמר, אני כבר סיימתי לעבוד מזמן, כבר לפני 3 שעות, אבל אני לא יכול להגיע הביתה. איפה אתה גר? יד הר הזיתים, בגלל הדגלים אני לא יכול להגיע הביתה, פשוט טכנית אני לא יכול להגיע הביתה, ואז הוא שואל, בן כמה אתה? אז אמרתי לו, כבן 70. אז אתה זוכר את הימים שהיה שקט ושלווה, וחיינו ביחד בלי בעיות, ככה הוא אומר לי. ואז הוא התנצל, הוא אמר, אני מנצל, אני צריך להתפלל. אז אמר, בבקשה, אולי פה, אומר, לא, לא, יש לי פינה שקטה, שם אני שותח את השטיח, ואני אתפלל. אני אומר את זה כי זה קצת מדהים, אני לא יודע, אני כל כך שרוד ממה שקרה לנו. השנים היה לי מגע מוסלמים נכבדים כאלה, פשוטים, גם חכמים, והמלחמה סרטה אותי, כי אני נהייתי חשדן. כן, אבל זה היה נראה לי כל כך מהלב, והוא לא זוכר את זה כאוטופיה עתידית, כאילו הוא לא חושב אוטופיה עתידית, הוא מספר מסיפור חייו, שהוא צעיר ממני, אני חושב שאני לא יודע כמה הוא חווה את זה, את השלווה הזאת, זה קשור בגלל שהוא חווה את השלווה הזאת בתר ששת הימים, שהיה תקופה ארוכה של שלווה, ואנחנו זוכרים גם דברים אחרים. את הפיצוץ הזה ואת הפיצוץ הזה, יש לי, כולנו יש לו הרבה, אבל בכל זאת, זה עשה לי איזה סיג של תקווה.
שאדם פשוט שובה במלון ולא יכול להגיע הביתה, והוא מתייגע לימים שהיה שקט ושלווה. קודם כל, שאלה מכולם. בערב מגוגה לוטה לניו יורק. הרבה מאוד דיבורים שם על, על ארץ ישראל ועל ירושלים. אני רוצה רק להוסיף, אני לא יודע עד כמה אולי דובר בהזדמנות אחרות כאן. אני גם כן מהזקני פה שחוויתי את מלחמת ששת הימים, אמנם לא כירושלמי, אלא כילד בפתח תקווה, ואני זוכר גם את הימים של הטיול שנתי לירושלים ואת הגדרות באמצע ירושלים. ואני רוצה פשוט להוסיף עוד מימד שלא דובר פה, אני לא חולק על הדברים שנאמרו, אני אומר עליהם איזו הערה קטנה, אבל על המימד הגדול של ההצלה, כן? אנחנו צריכים לזכור ש... הימים שלפני מלחמת ששת הימים, ימים של ההמתנה, הייתה פה תחושה של שואה שקרבה למדינת ישראל, ממש כך. אצלי בחצר בית הספר חפרו שוחות כדי להתגונן בהם מפני הפצצות, איך היו בטוחים שדיברו על בתי קברות לאלפים של אנשים, ואנשים שלחו מכתבים מחוץ לארץ, תצילו את הילדים. כי היה ברור שהולך להיות פה שמד נוראי, שלוש מדינות תוקפות על מדינת ישראל, יש לי חבר שממש עבד עם שותף באיזשהו מקום בסקנדינביה, חושב נדמה לי בשוודיה או בנורווגיה, והוא אמר לו, אני תשלח את הילדים, אני מבטיח לך שאני אתן להם חינוך יהודי. אתם מבינים מה המשמעות של המשפט הזה? אתם הרי לא תנצלו. אני מבטיח שאני אדאג להם לחינוך יהודי, אני אגדל אותם כיהודים, למרות שהם יהיו אצלי. היה ברור שהולכת להיות פה תבוסה איומה ונוראה, והפלא הזה, הנס הגדול הזה, כן, של, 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 של ששת הימים, שהוא באמת נס בממדים תנכיים, אני חושב שהוא עולה על חנוכה ועל פורים וכדומה, ישועה מאוד גדולה, שאולי אם היינו זוכים, הדברים היו מתגלגלים אחרת מאז, אבל אני חושב שהיום הזה, יום ירושלים, הוא קודם כל הודעה על עצם ההצלה, ממש ממוות לחיים כפשוטו. אמנם אמרתי אתמול, הלל בברכה בלי מניין, זה היה במטוס, אבל חשבתי על, על הפלא הגדול הזה שבאמת היה בימינו. אנחנו היום במציאות הרבה יותר מורכבת וקשה וכולי, וזה מאוד חשוב לשמוע את הקולות שהציעו פה הרב ביגמן ורב שמואל על, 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 על חלומות של שלום ועל זיקים שצריך איכשהו לעודד אותם. ויחד עם זה אנחנו צריכים לזכור שלצערנו הגדול, כפי שגם הוזכר פה לפניי, אנחנו לא שומעים היום לצערנו קולות רבים מהסוג הזה שנשמעו פה, כן? האכזבה הגדולה שלי, באמת הענקית שלי מהאסלאם הוא שגם לא שומעים קולות של אסלאם מתון, כמעט ולא שומעים, אפילו מקומות שבאמת היו כביכול נחשבים כאסלאם המתון, אוניברסיטת אל-אזהר וקהיר וכדומה, לא נשמע קול של גינוי של מה שקרה כאן, ואנחנו נמצאים לצערנו במלחמה על נפשנו, שקשה מאוד לנטרל אותם מהאלמנטים הדתיים שלה, כמה שאנחנו מנסים, זה ברור שזה יושב ברקע, ואני חושב ששוב, המסר הוא לא להתייאש, אבל יחד עם זה לזכור, לראות נכוחה את המציאות, שאני חושב שהסיפורים הללו שכולנו שמענו, ושמענו שלושה ארבעה סיפורים מאותו סוג, שאנשים שהגיעו לקיבוצים, לבארי, לניר עוז, להוציא אנשים, חיילים שהגיעו כדי להוציא אנשים מהממדים, ואמרו, אנחנו צהל, לא פתחו להם, כלומר שהיו חמאסיקים שידעו להגיד את המשפט הזה, ואם אתם פתחו להם, משלושה מקורות שונים, שמעתי את זה בשלושה מקומות שונים, שהם אמרו, חיילים חילונים, שמע ישראל, השם אלוהינו, השם אחד, ואז פתחו להם. אני חושב שהאמירה הזאת היא סימבולית מאוד, שבאיזשהו מקום, ברגעים האלה של המלחמה, מסתבר שבעצם אנחנו פונים לשורש הבסיסי של הזיקה היהודית שלנו, שהיא בעצם כמה שקשה ל... הם לא, הערבים עמדו שם וצעקו, אלה שהמחבלים הארורים, עמדו וצעקו איטבח אל יהוד, ולא מתנחלים, ולא ימנים, ולא שמאלנים, להם זה לא משנה באיזה צד אנחנו עומדים, אלא הקריאות הם מלחמה לנפש. אז צריך להכיר בזה, בתוך זה, החלום, צריך להמשיך לטפח את החלום של ירושלים, של שלום, שהלכו ואמרו, לכו ונעלה אל הרשם, אל ביתו ליעקב, ורון מדרכיו, ונלכה ברוחותיו, כי מציון תצא תורת ורשם ירושלים, ומה הפסוקים הבאים? חדתו חרבותם לעתים וחדתם מזמרות. זה חלום רחוק, אנחנו לצערנו עדיין בתוך החלום, החלום הזה עדיין ציפייה רחוקה, כיסופים גדולים וכדומה, אנחנו עדיין נמצאים במצב של מלחמה על נפשנו שיש בה את היסודות הדתיים, קשה מאוד, אי אפשר להתכחש להם, אני חושב שהתכחש להם זה לא נכון, אבל כמו שהרבא אומר, אנחנו מאמינים שבסופו של דבר גם
הנצרות והאסלאם זה לסלול את הדרך למלך המשיח. אנחנו כישיבה, כבית מדרש, צריכים להמשיך לדבר על החלום הזה, אבל מתוך הכרה במציאות שאנחנו חיים בתוכה, שבסופו של דבר אמורה להחזיר אותנו אל הבסיס שלנו, לשמע ישראל, השם אלינו, השם אחד.